שלום, אנחנו במיזם ואלה עמיתים לזכרם של נרצחי ונרצחות ונופלי ונופלות המלחמה מה-7 באוקטובר, שבא להנציח את המתים, ליצור להם בתי נר, ליצור מעטפת לנרות נשמה, לזכר כל אחד ואחת מהם. אז איך עושים את זה? יש שתי דרכים. אפשר ליצור רק את המעטפת ואז אנחנו יוצרים רק מלבן. מי שרוצה ליצור ממש כיס לנר נשמה עם תחתית כמו שאני עשיתי, אז הוא יוצר מלבן ועיגול. מידות המלבן הן 17.5 על 6.2. אפשר להגדיל את זה גם ל-18 כדי שיהיה יותר קל עם התפר. והקוטר הוא 5.5 סנטימטרים. קוטר, למי שלא זוכר מהתיכון, זה בעצם מקצה לקצה בחצי. בסדר? חצי מהעיגול, מקצה לקצה, זה הקוטר, אז 5.5 סנטימטרים. אני אראה דוגמה קצרה של תפר, ואפשר כמובן לתפור בכל דרך. אני לא רושמת שם, אבל מי שמתחיל וצריך לרשום שם, אז לרשום בעיפרון ואז להתחיל. הכנסתי את החוט, אני מוציאה אותו באותה נקודה, מתקדמת ממש טיפונת, ואז לוקחת את החוט, עוטפת את המחט ומוציאה. התפר הזה נקרא תח שרשרת, ואני עושה את אותו דבר שוב, מכניסה לאותו חור שבו הוא יצא, מתקדמת ממש טיפה, 0.5 סנטימטר, ושוב עוטפת את המחט, מושכת. ועוד הפעם. מכניסה לאותה נקודה שבה החוט יצא, עוטפת את המחט, מושכת. משתדלת שזה לא יצא מהפריים, הצילום. מתקדמת טיפה, עוטפת את המחט עם החוט ומושכת. עוד פעם, מכניסה באותה נקודה, מתקדמת טיפה, עוטפת את המחט ומושכת. שוב. אני עושה את אות למד, אז פה אני טיפה אקח הצידה. עכשיו טיפה למעלה. עוטפת את המחט. מושכת. סיימתי אות. אני לא מכניסה בתוך הלולאה, אלא מחוץ ללולאה. אז אני מקווה שמצליחים לראות. זה לא בתוך הלולאה, אלא ממש מחוץ לה. ובעצם נעלתי את התפר, ובגלל שמדובר פה בבחור בשם ליאור, אני עוברת לאות י' וככה אני ממשיכה. טוב, אחרי שרקמתי את השם, אז מגיע השלב שצריך לעטוף את הנר נשמה ולתפור אותו. בגלל שאני יודעת מה המידות, אז אני כבר יכולה ישר לפנות לתפירה. מה שאני עושה זה מצמידה את שתי הקצוות, אחת לשנייה, ועושה תפר שנקרא תח שיניים, ככה אני קוראת לו. אני מכניסה, מהצד השני מעבירה את המחט ומושכת. עוד פעם, מכניסה ליד התפר, מכניסה ממש ליד התפר, רואה שעברתי את שני הבדים, מהנקודה שבה החוט יוצא. מהנקודה שבה החוט יוצא אני מעבירה מאחורי המחט, בסדר? מאחורי המחט, כל החוט מקדימה, ואני מושכת. עוד אחד, מכניסה ליד, מעבירה את החוט מתחת למחט קדימה, כל החוט מקדימה ואני מושכת. אפשר כמובן כל תפר אחר שרוצים לעשות,
זה פשוט תפר שהוא גם פשוט וגם בסוף הוא מאוד מאוד יפה. מכניסה ליד, מעבירה מאחורה. מכניסה ליד, מעבירה מאחורי המחט. ומושכת את המחט מהכיוון שלי. מכניסה את המחט ואז מושכת אותה. זהו למעשה, ברגע שהם מסיימים אפשר גם להוסיף את התחתית באותו אופן, לתפור את התחתית, ואפשר גם לסיים בשלב הזה ולהשחיל את הנר לתוך הנר הנשמה, את המעטפת הזאת לתוך הנר הנשמה. אז עוד רגע אני אסיים וממש נעשה את זה. אני מאוד אוהבת להוסיף את התחתית, אני אוסיף אותה אחר כך. פשוט ממשיכה באותו אופן עם אותו תפר, ומחברת, אוי נפל לי, מחברת את העיגול פה, ובעצם סוגרת את זה. ממש עם אותו תפר אני ממשיכה, אבל אפשר גם לסיים בשלב הזה, ומה שעושים זה משחילים, רגע זה יוצא, אוקיי, משחילים את המעטפת על הבית נר, ואז אפשר לשים פה נר נשמה. זה יכול להיות רנשנסקי.